לפני 2.5 משהו כזה הייתי ברכבת מוונציה למינכן, שם התגוררתי, ובדיוק יצא קול קורא ללימוד בחברותא, שזה דרך האוניברסיטה העברית, ואמרתי וואי, אני כל כך רוצה לעשות קבוצת מחקר, אני חייבת על משהו שהוא רב תחומי שיכול לעניין את כולם, ופתאום קפצתי לראש את המילה אני לא טקסט, שמרפרף את המקטרת של רנה מגרי, זו לא מקטרת. עכשיו, כשאני אומרת אני לא טקסט, יש פה העתקה וגם שינוי, כי פה יש כפילות כפולה. דבר ראשון זה הפער בין המסמן והמסומן, שהמקטרת הזאת היא לא באמת מקטרת, אי אפשר לעשן אותה, זה רק ייצוג. ודבר שני, הכותרת מתחת, בקונבנציות, כותרת אמורה לתאר את האובייקט, ואז הכותרת שאמורה לתאר את האובייקט מתכחשת למה שהיא בעצם עושה. אז יש פה איזושהי כפילות, אבל לעומת זאת, כשאני אומרת אני לא טקסט, זו קריאה מסוג אחר. עכשיו, אני לא יודעת אם אתם מרגישים בזה, אבל אני התכוונתי לזה סוג של קריאה אתית. אל תגידו עליי שאני טקסט, אני לא טקסט, אבל הטקסט הוא זה שאומר על עצמו שהוא לא טקסט. ובדיוק הכפילות הזאת ניסיתי לקלוע אליה בשם אחד, אבל האמת היא שזה גם נבע מעוד דבר שהרגשתי שכל הזמן באקדמיה, ועוד לא ידעתי למה, כי עוד לא הכרתי את הספרות הרלוונטית, כל היום מדברים על קריאה וטקסט וטקסט וקריאה וקריאה וקריאה, לא מדברים על ספרים, מאמרים, דוקומנטים, הכל זה טקסט, גם מה שהוא לא טקסט הוא טקסט, וחשבתי שזה יכול להיות קצת מגביל, ואז למזלי, הסבירו לי למה זה בעצם מגביל, שעד עכשיו לא ידעתי, לא אני צוחקת, המאמרו של יעקב שאנחנו נדון בו בסוף היום, על הבעיה שבטקסט כקריאה כמטאפורה, יחד עם זה, כמו שאתם תוכלו לראות, לאורך היום אנחנו נסתכל על החלק החיובי מאוד שבשימוש במטאפורת הקריאה, עכשיו אנחנו נדבר על הטקסט כהתרחשות, על לפתוח את הטקסט, במקום להסתכל על משהו שהוא לא טקסט כטקסט, היום בבוקר אנחנו נדבר על טקסט שהוא איבנט, משהו שהוא התרחשות, זה פותח את מושג הטקסט, אחר כך נדבר על הטקסט החזותי, קריאה של משהו שהוא לא קריאה, או קריאה, למשל, הטקסט בעצמו הוא תמונה, הרי אפשר להסתכל עליו גם תמונה, אז אנחנו נערער על הדברים האלה, אחר כך נדבר על הממשקים הממש מרתקים בין טקסט וטכנולוגיה, ולבסוף יהיה לנו שולחן עגול באמת עם פצצה של מאמרים שהחיבור בינינו פצצתי ביותר. עד כאן, מה שמצפה לנו היום, זהו. עכשיו קצת תודות, קודם כל תודה ענקית לחברות וחברי קבוצת המחקר אני לא טקסט, שהיו איתנו לאורך כל הדרך, שזה יונתן נחשוני, תיתר גוטמן שלא כאן היום, ומוריה, עומר עטלי שלא כאן היום, ויניב רותם שכאן, ותמר שחורי שטרם הגיע, ואירה בולדסון, וגם תודה ליוסף מילר שיהיה יו"ר בהמשך היום, ותודה גם מגיעה להדר איצקוויץ, רכזת חברותא ששיגעתי אותה במיילים, ולמנהלת של כל התוכנית, דוקטור שרון שקרצ'י. ואחרונים חביבים, תודה לכם שהגעתם, וקיבלתם ממני מבול של אימיילים